מצפה רמון? זה אני לא זמרה. אולי היה. זה הגיטרי... הוא היה. לא, אולי לא. אולי אתה מצפה רמון? בהופעה על הבריכה, כשהיינו בהופעה על הבריכה. לא היית, מה אתה מדבר? טוב, האם רוחה למדה בקזבלנקה בגן בית ספר שנקרא מגן דוד? כן? לא אליאנס? כן, מגן דוד. יש לי תמונה. רוחה אמרה שהיא לא זוכרת. טוב, ציפי, חברה של רוחה, אמרה שמה שהיא הכי אהבה לעשות עם רחל זה שופינג, זה נכון? ממש נורא. ציפי, מה סיפרת לי? כן, בוא נחליט ביניהם. את השיחות. מי שרוצה לקרוא שיבוא אליי. תשמעו, כשרוחה הגיעה לאי יווני קטן ולא מוכר, הופתעה לגלות שיש שם את המסעדות הכי טובות ביוון. מה אתם אומרים? נכון. לא? עבור. זה באיים ביוון, האיים שהם לא מגיעים לשם ישראלים, זה מסעדות שהמטבח פתוח ללקוחות. הם נכנסים, עוזרים לטבח, לקלף, לבשל, ואנחנו משלמים חצי מחיר. אז לפני ארוחה הייתי נכנסת, מבשל קצת, מקלפת חצילים, אך ברחנו למעוני, אני לשלם. הממתק היחיד שרוחה לא תאכל לעולם זה קוקוס. כן? קוקו. לא? רוחה? הוא פעם אמרה לי, אם רוצים להרעיל אותך זה בקוקוס. ומי היה מומחה בקוקוס במשפחה? אלברט. קוקוס חום. החלק שרוחה הכי נהנתה בו ביום החתונה הוא כשיצרו בשעה 5 עם הצלם לצילומי סטיל לאלבום החתונה. מה אתם אומרים? כן. כן? תלוי שאול הגיע בשתיים. בגיל 33, במשקל 75 קילו, הצלם אמר לי, תפסי על העמוד הזה. אני אומרת לו, לא, אני לא יכולה, אז אמרתי, קלקלת לי את השם. אמרתי לו, לא יכולה לעלות. גברת, או שאתה עולה שאני לא מצלם, אתה לא מצלם. ראיתי את הוידאו, זה הוידאו היחיד שבו הכלה צועקת על הצלם. אוקיי, זה קשה. בביטוח הלאומי היא רשומה כמט"בית הרשמית של רוחה. יכול להיות? כן? כן, איך זה כן? כשנפלתי והייתי מרותקת למיטה, אז אמרו לה, זימנו אותי לביתה ואמרו לה, טיפלה בי לפני המט"בית, כי מתנדבת קודם. והייתה צריכה לחתל אותי, להאכיל אותי, לרחוץ אותי, והייתה מכניסה אותי למקלחת ואומרת לי, דודה, סליחה, אבל אני חייבת להיכנס פנימה. תסתובבי, אני חייבת להיכנס. אתם יודעים שלרוחה הייתה מכולת? כולם יודעים? אז השאלה היא ככה, השיר של כוורת, אני זוכר אותה מהמכולת, תכתב על רוחה? כן? לא. לא. יופי, הצעירים פה באמת? אגב, רחל הייתה את ההופעה הראשונה שהיא כוורת בבאר שבע. באמת? עם גידי גוב, כן. והיא חתומה גם על מגילת העצמאות. לא, זה אמיתי. אוקיי, ברוריה ורוחה החליטו לסרוג לאמא סוודר תוך לילה אחד והצליחו. כן. כן? נורא מתלהבות, צעקנו.
שני הצדדים אותו דבר שתינו.